פרשת בשלח, ובסייעתא דשמיא יצאנו שבוע שעבר ממצרים, והנה עם ישראל הולך ומתקדם להיכנס לארץ ישראל בעזרת השם בחסד וברחמים. אומרת לנו התורה הקדושה בשירת הים, השם ימלוך לעולם ועד. בפסוק הזה השם ימלוך לעולם ועד ישנו פסיק, השם ימלוך לעולם ועד. כותב בעל הטורים, מה המטרה של הפסיק הזה? לומר לנו ככה, מתי יהיה השלב של השם ימלוך לעולם ועד? כאשר עם ישראל יפתח את הפה ויאמר, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, אז זה יקרה. זאת אומרת, שהגאולה והתשוקה של עם ישראל להגיע לשלב של השם ימלוך לעולם ועד, זה תלוי בדבר אחד ויחיד, פשוט בפה של כל יהודי, לפתוח את הפה, לבקש את הדבר הזה. בסוף הפרשה אנחנו קוראים על העניין של פרשת מחיית עמלק. כתוב לנו מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כותב בעל הטורים, כותב התרגום יונס בן עוזיאל, מקור הדברים, מלחמה להשם בעמלק מדור דור, מדורו של משה לדורו של יהושע ועד לדורו של מלך המשיח, שהמלחמה הזו עם עמלק תימשך לאורך כל הדרך. כותב הרמב"ן שבעצם משה רבינו הפעיל פה המון אנרגיה במלחמה נגד עמלק, מכיוון שהוא ידע שהמלחמה הזו עתידה ללוות את עם ישראל מאז יציאת מצרים, מאז היותם לגוי ועד הגאולה העתידה. כבר הזכרנו פה במאמר של פרשת וישלח, שעמלק תמיד מגיע לפני שעם ישראל נכנס לארץ ישראל. זה קרה ביציאת מצרים, מיד אחרי יציאת מצרים מגיע עמלק בפרשת השבוע שלנו. זה קרה אחרי 40 שנה שהיו במדבר, לפני שעם ישראל נכנס לארץ ישראל, ויבוא הכנעני, אומרים חז"ל, זה עמלק. זה קרה אחרי שגלו בין בית ראשון לבית שני, הגיע עמלק, הגיע המן האגגי להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, עד כאן דברים שכתובים בחז"ל. וזה קרה לפני 80 שנה, כאשר עם ישראל הולך לחזור לארץ ישראל, כאשר היישוב היהודי שהיה כל כך הרבה שנים באירופה ובספרד, הולך לחזור לארץ ישראל. מי מגיע? מגיע עוד פעם מישהו עם אותה אג'נדה, עם אותו קו, של להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. עוד פעם, היטלר העמלקי, כותב החתם סופר שעמלק, גרמניה זו עמלק, מגיע עוד פעם עם אותה אג'נדה של להשמיד, להרוג ולאבד. דברי חז"ל המפורשים, מלחמה להשם בעמלק מדור דור, המלחמה הזאת תלווה את עם ישראל מאז ועד עולם. אבל הסיומת של זה, איך נצא מהשלב הזה? זה כתוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. אומר כותבים הספרים שפה כתוב מחו אמחה את זכר עמלק, ואילו בפרשת כי תצא כתוב מחו תמחה את זכר עמלק. למה? כי כל זמן שעמלק לא פגע בבית המקדש, אז היה ציווי על היהודים תמחה את זכר עמלק. אבל מאותו רגע שעמלק נלחם כביכול עם הקדוש ברוך הוא, אז זו מלחמה אישית של הריבונו של עולם, כי מחו אמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. אז אנחנו מייחלים לרגע הזה, ואנחנו מתקרבים לרגע הזה. כל מי שעיניים לו פותח, יכול לפתוח את העיניים ולראות את התקיימות דברי חז"ל, כפי שהערכנו וכמה וכמה מאמרים שפורסמו בתקופה האחרונה, בעניין הזה של דברי חז"ל המפורשים שמתקיימים להם אחת לאחת לנגד עינינו. אז כל זה תלוי בדבר אחד ויחיד. עוד פעם דברי חז"ל. הפסוק אומר לנו בנביא הושע, אחר ישובו בני ישראל, וביקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם, ופחדו אל השם ואל טובו באחרית הימים. אמר רבי שמעון בן מנסיה, אין מראים סימן גאולה לישראל, עד שיחזרו ויבקשו שלושתם. מלכות שמיים, מלכות בית דוד ובניין בית המקדש. זה התפקיד שלנו, כי חז"ל הקדושים אומרים שזה יקרה. כמו שכל מה שכתוב ביציאת מצרים ובקריאת ים סוף קרה והתרחש, ככה גם הדברים האלו קורים ומתרחשים לנגד עינינו. אנחנו בסך הכל צריכים לפתוח את העיניים, וכתוצאה מזה לפתוח את הפה, לבקש, ובעזרת השם נקבל את בניין בית המקדש בחסד וברחמים, בשמחה ובטוב לבב. שבת שלום ובשורות טובות. אם התחברתם לתוכן הדברים, שתפו בבקשה עם עוד 2 יהודים, התחברו לערוץ שלנו ותהיו שותפים לקירוב הגאולה בחסד וברחמים.